מחיצה עולה ויורדת. בשנים האחרונות קיבלנו שוב ושוב בקשות לפתרון הזה לבתי כנסת שלשתי מטרות מעוניינים שהמחיצה מדי פעם תהיה בעצם פתוחה כלפי עזרת אנשים. מצב אחד זה המצב שבו הבר מצווה קורה בתורה וכל הנשים מעוניינות לזרוק סוכריות. יש הבדל גדול אם זורקים סוכריות מעל המחיצה או רואים את המטרה וקולים במדויק. הדבר השני, יש קהילות שבהם דבר תורה, מורידים את המחיצה, הרב מדבר, מסתיים השיעור הקצר של הרב, מעלים שוב את המחיצה והתפילה נמשכת. הרבה מאוד בתי כנסת כבר רכשו את המוצר הזה ומאוד מאוד מרוצים מהפתרון. כאן עשינו בחדר התצוגה שלנו בלוי קיר שקוף שמציג את הפתרון שמבוסס על עיקרון פיזיקלי שנקרא מבטל משקל. כמובן שאין בעיה מבחינת חילול שבת להשתמש בו בשבתות וחגים. אפשר לראות את המשקולת עולה כנגד המשקל של ההסבכה. מהלך מאוד מאוד קל, לא צריך הרבה כוח. מנגנון די מורכב שהצלחנו לפשט אותו בתוך המוצר כדי לעשות את המוצר הזה ידידותי מאוד למשתמש. מוצר שמפאר בתי כנסת ואנחנו מאוד מאוד שמחים בו.